אנחנו במלחמה, אתם מבינים את זה מהיום הראשון. זה יהיה תהליך ארוך, ואנחנו עכשיו בשלב שאנחנו פוגעים חזק באויב גם בפנים, בכניסה לתוך רצועת עזה. צה"ל ממוקד עכשיו רק בדבר אחד: ניצחון, פירוק חמאס, פגיעה בכמה שיותר מפקדים של האויב, כמה שיותר לוחמים של האויב, כמה שיותר תשתיות של האויב. אש שאתם יריתם הביאה לזה שכשכוח שלנו הגיע, האויב היה כבר חלקו הרוג, חלקו פצוע, חלקו לא מסוגל לתפקד, חלקו ברח, וחלק עוד שם והכוחות נלחמים בהם. אני מאוד שמח לראות כאן לוחמות ולוחמים, מפקדות ומפקדים. אתם עושים עבודה יוצאת מן הכלל, ואני מכין אתכם. יש לנו תהליך ארוך. אנחנו מתכוונים לטפל בחמאס באופן יסודי. אתם תעבדו מקצועי, קחו